אחת. טוב, אז שלום לכולם, כאן עידו, ואנחנו בעצם, כן, אני עם אוזניות עכשיו, אז אתם שומעים אותי טוב. אנחנו בעצם בפרק הראשון, בסרטון הראשון של The Xbox Gamers. אז בעצם אנחנו רואים את עצמי משחק. אני לא משחק באמת. אוקיי, אני לא משחק באמת. זה נורא מגניב, אפשר לצלם ואני יכול לצלם לכם. ובינתיים צפו בזה בזמן שאני משחק, לא בזמן שאני מדבר. אני אתן לכם קצת לראות. איזה מסוגר הייתי. הסתכלתי על זה כמו איזה טמבל ואז הוא כבר הרג אותי. הוא יורה עליי, טמבל. הנה כך בחזרה. רק שתדעו, כן, אני לא משחק עכשיו, כן? זה רק, אני לא משחק עכשיו. זה קליפ כזה שאני יכול להקליט לו. דרך אגב, למי שלא יודע, ככה עושים את זה. אי אפשר להקליט עם קול. שאפשר? לא יודע. איזה כוונת מגניבה. מה אני מנסה לעשות? מה ניסיתי לעשות? ניסיתי לשבור את החלונות האלה? יש פה נשק. נראה מה זה? זה אקדח. כן. אקדח גרוע. שברמתי עוד אחד את אותו הזמן. עוד. אולי יש פה עוד? אותו מקום שבו הרגו אותי. וואו, נבלתי. בום, צצצה. נפלה עלינו. איך זה נפל עלינו? סתם. איך משיגים את הנשק הברק המעצבן הזה? חזק. כן, כן, אני אוהב לראות סתם. אני אוהב לראות בכלום. זה כיף. עשית איתן דרך עליי מעצבן. כמו שאתם רואים, פה בצד אתם רואים את השם שלי. הוא יהיה מוקף באדום. אתם תראו אותו, השם שלי, אם אתם רוצים להוסיף אותי לסוג של חבר וששחק ביחד, אני לא בטוח שאפשר, אבל כמובן אסור לי. טוב, לא משנה, תזכרו מה שאמרתי. אז נשחק ביחד. אני לא בטוח אם אני אוכל לדבר או משהו כזה, זה לא בטוח, אני פשוט משחק. אוקיי? או גיימשר או מה שזה לא יהיה. תראה, באמת אני חושב שזה בוטל. אחרי סנתי זה. טוב. SMG באקדח. SMG באקדח. הוא נגדי או איתי? אף פעם לא הבנתי. ואז הוא איתי. למה אני יורה בכלום? זה נשק מגניב, אני לא יודע איך משיגים את זה. הנה, נתחיל. בוא נצא משם. אף אחד לא העיף אותי, אני פשוט העפתי את עצמי.
Pilot, your Titan will be ready. אני יכול להיכנס לפה? מגניב. זה ייקח אותי למעלה? נראה אם זה יעבוד. אוף. Hey, we're falling behind, pilot. Don't let them win. Let's plan. חשבתי שזה הציין הרג אותי. איפה אני תקוע עכשיו? הייתי. לא ראיתי. מה לעזאזל? מה זה היה עכשיו? מת והתחלה מפריעה. Hey, your Titan will be ready in 60 seconds. מה אני עשיתי עכשיו? סליחה על זה. מי לעזאזל אמור לגור שם? אוי, התאבדתי פה, אני זוכר. לא יודע למה התאבדתי, סתם מטומטם. זה מוזר שאני נופל מהר, מת, ואז הוא אומר לי לחזור לזירה. Titan ready in 15 seconds. הנה... Hey, your Titan. לא, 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 אל תראה בי... או, אני רואה אותו. הנה, בא לי משם. כן, הנה, יש לי יכולת מיוחדת שאני יכול לראות גם בבלתי נראה אנשים. שזה באמת נורא מגניב. יש. זה רובה גרוע. לא הצלחתי לקחת את זה. עד שלקחתי הרגו אותי. איזה הצלף הזה. אני רוצה אותו. בעצם אותו. באמת, בוא נעוף. נעוף על זה. בוא נעוף על זה. בום. יכולים לעזאזל. לא. בוא נראה אם אני אצליח לעלות על זה. Pilot, your Titan לא, will be ready לא. in 2 לא minutes. הצלחתי. לא, נפלתי. ולא. לא, לא הצלחתי. לצערי הרב. אחת, יופי. הסתקתי את זה. למה בעטתי באוויר? איזה עמדת צליפה טובה, חבל שאף אחד לא בא. ניצחנו! Awesome work, team. Mission accomplished. Well done, guys. The IMC are attempting to escape by dropship, but I've marked their extraction points for you. Don't let them get away. ניצחנו, צריך עכשיו לחפש אותם ולהרוג אותם. או שפשוט אין לי כוח לעשות משהו אז אני אתאבד. אני לא בטוח מה אני אעשה.